יש מחבל שמסתכל עליך 24/7, מסתכל, אונס אותך עם העיניים. שעברתי שואה, כולם שם מחבלים. זה משפחות, אחת החמאס. לא יודעת, בדיעבד פתאום קלטתי שאני אצל משפחה. פתאום אני מתחילה לשאול עצמי שאלות. למה אני בבית של משפחה? כאילו, למה יש פה ילדים? למה יש פה אישה? סגורה, בחדר, חשוך, אסור לדבר, אסור שיראו אותך, שישמעו אותך, מחביאים אותך. שמה, חשבת שהוא יכול לעשות לך משהו? בטח, יש פחד להניס. יש פחד למות, יש פחד שכאילו מפוחדת. אני הייתי בבית שלו, של המשפחה שלו, אשתו הייתה מחוץ לחדר עם הילדים. זו הייתה הסיבה היחידה שהוא לא אנס אותי. סביר להניח שאם היינו לבד, אשתו שנאה את העובדה שאני והוא באותו חדר. היא שנאה את זה. אז היא הייתה משחקת איתי. פעם, כאילו, את יודעת, היא הייתה מביאה לנו ארוחות. הייתה מביאה לו, ולי לא הייתה מביאה. יום, יומיים, שלושה ימים, לא הייתי אוכלת. הייתה משחקת איתי. הייתה מדברת עליי. איתו, את יודעת, כל מיני אמירות כאלה של... השיער שלה לא אמיתי, אז יש לה, את יודעת, בערבית. והבנת את זה? כן. שומעת רק ערבית. כל היום. התחלתי להבין קצת את השפה, להבין את הסיטואציה. את מצליחה לישון? לא. לא ישנתי כל החמישים וארבע ימים האלה. לישה. באמת? בלילה. איך אפשר לישון שמסתכל עליך מחבל? בוחן אותך. היה לי חשוב לשקף את המצב האמיתי. על אנשים שחיים בעזה, מי הם באמת, ועל מה שעברתי שם.